שי, תגיד לו מספרים. Welcome to the 20th Safe Cracking Tournament here at the Davidson Institute, which is the educational arm of the Weizmann Institute. We are very happy to see you all here. It's the biggest one, the biggest tournament that we ever had. 72 safes are here. The process is much, much more important than the tournament. It's really something that we believe that will make all of you be addicted fan of physics. And I know that each one of you want to be the winner. And it will be tough. But, and you have to remember that each one of you that is here is a winner. We are very welcome the team from Slovenia, the team from Switzerland for the first year, Austria also first year, Canada, England, United States, Spain, and Romania. And finally, I think that there are one or two kids here from Israel. Be well and be physicists in the future. Good luck. So you already built the safe. Okay, what's done is done. Enjoy the tournament. There are many parameters that we have to consider. So one round is dedicated for the rest of the team. We're from Las Vegas. We're from Green Valley High School. Not only did we learn about the different physics concepts that are integrated within our safe, we also learned about, you know, the idea process of going from just an idea written on paper to the final product that we made and brought to Israel. Gymnasium Bäumlihof, it's located in Basel, Switzerland. We had, of course, to research and search for things we can put into the safe. We had a really good time. We're from London, the UK, Dulwich College, and we entered the regional one in England earlier in, I think it was about January. And then we won it and came here thanks to winning. It was really fun. It was a really good experience to help. Like, we weren't all very close friends at the beginning, but now obviously we're really close. Thanks to, yeah, definitely. אנחנו תלמידים מהתיכון לחינוך סביבתי במדרשת בן גוריון ליד שדה בוקר. יש לנו פה בעצם פאנל סולארי ופרוג'קטור ומפסק פחת, שהמטרה שלנו היא להקפיץ את המתג של המפסק פחת והוא יעיף סיכה שתפוצץ את הבלון. אז מאחורי הבלון נחשף ציור עם הקוד של המנעול. עכשיו החלק השני הוא כבר עיקרון אחר, או עיקרון של צנטריפוגה שצריך לסובב אותו ואז אפשר לפתוח אותו. אתה מחליף חוט? שלום, אנחנו מתיכון בית צבי קריית אונו. הקצבת שלנו בעצם בנויה למגבר שמוציא פלט קול, שהפורצים בעצם צריכים לבנות את המערכת ככה שהם יוכלו לשמוע את פלט הקול. אני יכול בעצם לחבר את הנגדים כך שתהיה התנגדות של R. הבעיה שכאשר יש התנגדות של R, אנחנו אי אפשר לשמוע את הקול בעצם, כי ההתנגדות עדיין גבוהה מדי. וחייבים להקטין אותה ל-R חלקי 9, על ידי חיבור מקביל מתאים של כל הנגנים. עכשיו אני יכול לשמוע את הקוד שבעצם המגבר מוציא כקלט, כן. אם אני אשוך את היפורה בגלל הרעידות שהרטיטו לי את האוזן פה, את העצם. הלאה, אנחנו מכפר סבא, תיכון כצנלסון. ריבים, השלמות, עבודת צוות, הרבה הרבה שעות של עבודה. כן, למדנו אחד על השני הרבה. אנחנו משמעון בן צבי גבעתיים, אנחנו עשינו כסף בנושא ים. נורא מסובך וקשה, אבל כיף תוך כדי, כי זה למידה אחרת, יותר מעשית, ויותר ראינו איך דברים שאנחנו עומדים בכיתה עובדים, או יותר נכון לא עובדים. מרמת השעון, תיכון אלון. לעבוד על כסף היה מאוד קשה. לפתור בעיות, לחשוב על רעיונות חדשים, לא תמיד הכל רץ. שלום, אנחנו מבית ספר אל-בשאר למדעים, מעיר סכנין. הגענו לשלב האחרון, זה הישג מאוד גדול בשבילנו, בשביל הבית ספר שלנו. זה היה כיף מאוד ומסקרן, יש דברים חדשים. למדנו הרבה, גם הכרנו אנשים מחוץ לארץ, ממדינות אחרות. היה כיף מאוד.
We're from Houston, Texas. Lots of emailing. Been working on it since about like October, so it's been a very difficult and long process, but it's definitely been worth it. I would say teamwork. We've really had to all work together, find each other's strengths, and work off of those to know who can do what the best, and then everyone does their part to make it all come together. אנחנו מקריית אונו, מתיכון בן צבי. אז הכספת פשוטה מאוד, לפורצים יש ארבעה כלים שהם יכולים להשתמש בהם. כדי לפתוח את המנעול, הם צריכים להשיג את הספרות שמוצפנות על הדיסקית המסתובב. כאן יש מנוע, עליו הם יכולים לשלוט, הם יכולים לעצור אותו. אנחנו מתחילים לסובב את הדיסקה, בשביל שנוכל להתחיל לראות מה יהיה של הדיסקה המסתובבת. מה שאפשר לראות זה את הספרה 7. זה חלק מהקוד, כמובן. כאן עיקרון ברנולי, עוד עיקרון ציפה ועוד עיקרון עם נתן הזוויתי וג'רוסקופ. בגלל עיקרון הציפה, המפתח נפל. המפתח נפל טוב, אבל אם הוא נפל קצת ארוך, אני צריך להוציא את זה עם מוד שהכנו. אבל הם מחוברים, החיצים מחוברים באופן כסיח לגלים. אני מאי, אני אלן, אני עושה את זה. שאני אתפוס את הצ'יק צ'ק? אין מה לתפוס את זה. הדבר שאנחנו צריכים להגיע עם הלייזר לנקודה הזאת. Win. You have to block it with the middle laser. At the
תקשיבי, אולי פשוט תשימי אחד על השני את הסטיקר. אוקיי, הבנתי כבר? כן, זה באמצע. סופר? כן, סופר, מה? כן, כן, כן. זה לא בדיוק, צריך עוד טיפה? כן, ככה, זה לא. זה לא, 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 זה לא